שמחה ומאושרת שיש לי אתכם. כאילו, זו המתנה שבעצם קיבלתי בישראל. לא ידעתי שיהיו לי חברות טובות. אז אמרתי, לא יהיו לי חברות טובות. כאילו, עם השנים שם בטורקיה. דוד ידע. ובאמת כיף איתכם, ואתן מקסימות. וכל אחת מיוחדת בשביל עצמה. בשיגעון שלה. כל אחת אני... כל אחת בשיגעון שלה. נכון? פרטי ונקי. מה? פרטי ונקי. פרטי ונקי. וזהו, תודה רבה. ומה וכיונה זה שצירפנו בתחנה, נדחסתי לך, את יכולה לעבור לגור ברעננה? צירפנו אותה בתחנה. אז היה ממש כיף. ובטורקית אומרים שהיום הכי רע ייראה ככה. אמן. חיים. זה באמת כיף. דפנוש, זה שמחות. תודה. שרק כולם. נעלה ונהנה. היה שווה לחכות חודשיים. כן. מוכנה גם שנה הבאה לחכות. אני מוכנה שהיא מולדת 40 שלי ככה. אוקיי. לקחנו את זה לתשומת לבנו. תבקשי מהאחות של אחותך שתדאג לך. אל תדאגי לי. תחת יומיים.